בסדר, הוא מפיל את הדגל, זה אומר שיש 5 שניות להזנקה, ואנחנו יוצאים למרוץ. זינוק מעולה של אייל דורון שם בפנימי, ומאוד מאוד צמוד, 3-4 לתוך הפנייה, וכשיש 4 לתוך הפנייה הוא טל צורי 13 שמספסב את דרור אפרת בפנייה הראשונה. כשנכנסים 4 לפנייה אחת, מישהו וניצן לוי אף שם החוצה, נעקף על ידי טל צורי וחוסם את איבר פציאנוב בחזרה. ואיזה הקפה ראשונה עם המון אקשן, וכבר משה מוטולה שם המון לחץ על אייל דורון שמנסה מהר לעקוף את אבנר זיו, כי הוא חייב לעשות מהלכים מהר, והנה הוא עושה את זה. משה מוטולה גם עוקף את אבנר ומיד מלחיץ את אייל דורון. בוא נראה אם הוא יצליח להשלים את זה מהחיצוני, אבל לא, יוצא רחב. אייל דורון מהיר, הגנתי, והאם הוא יצליח להמשיך לשמור על המקום ממשה מוטולה. אנחנו במרוץ אחר של 15 הקפות, וזה נראה שהולך להיות פה מלחמה ארוכה בין אייל דורון, אלוף ישראל 2023, ומשה מוטולה מהחיצוני, מחזיק את הקו. האם הוא יחזיק את זה עד הפנייה הבאה? כן! איזו עקיפה מדהימה של מוטולה מבחוץ בפנייה בסוף הישורת על אייל דורון. ועכשיו למשה יש מטרה אחת, לפרוץ קדימה ולנסות לתפוס את רולנד סטלמאכר. הנה יש לנו מאבק בין אבנר זיו לטל צורי, וניצן לוי נכנס לפנימי של טל צורי. האם הוא ישלים את העקיפה? הם ממש אחד ליד השני. האם טל צורי? כן, בפנימי חוסם את ניצן, אבל עדיין ניצן מאוד מהר בחיצוני, ונראה שהוא מצליח להשלים את העקיפה ומיד הולך כדי לנסות לעקוף את אבנר זיו. והאם הוא יצליח? נראה איזה תאונה קשה. איבו פציאנוב מעיף את טל צורי בעקיפה, הוא מסתחרר, והנה הוא ממשיך לדרך. יש שם נזק לפגוש הקדמי שלו. דרור אפרת עוקף אותו והם ממשיכים. אז יש לנו המון אקשן בשתי הקפות הראשונות. ראינו תאונה בהקפה הראשונה בין טל צורי לדרור אפרת, ועכשיו ראינו את דרור אפרת עוקף חזרה את טל צורי אחרי שאיבו פציאנוב עם פגיעה מאוד קשה בטל צורי ממש מעיף אותו באוויר. ונראה שהשופטים גם שמו לב לתאונה הזאת, ובמקרים כאלו הם רושמים הערה לבדיקה בסוף המרוץ על המקרה הזה של הפגיעה של איבו בטל צורי. בינתיים איבו ממשיך, והאם הוא יצליח להשלים פה את העקיפה על אבנר זיו? עוד לא. אבנר בצד הפנימי, הוא יצא איתו צמוד, אבל הנה איבו מצליח להיות מספיק מהר בחיצוני ומשלים את העקיפה. ויש לנו עוד 12 הקפות. כמו שאמרתי, יש לנו 15 הקפות במרוץ הזה. והנה טל צורי בהסתחררות. נראה שיש לו נזק מהתאונה עם איבו, ושהנזק בעצם לא מאפשר לו בכלל להגיע חזרה לרחבת הטיפולים. הוא חייב לחכות שכל הרכבים יעברו לפני שימשיך את הנסיעה, ואכן נראה שיש לו פאנצ'ר בגלגל האחורי שמאלי, מה שבעצם גרם לו להסתחרר עכשיו, לאבד שליטה בדרך חזרה לרחבת טיפולים. בינתיים נחמה בוגין מובילה את הקטגוריה שלה מקדימה, ואת הכללי עושה את מה שצריך בשביל להשלים את הניצחון הזה. רולנד סטלמאכר היה לו פער די יפה ממשה מוטולה, אבל הנה צ'יקו בא ומצמצם לאט את המרווח, והאמת שהוא צריך להגיד תודה שזה מרוץ של 15 הקפות, כי אם זה 8 הקפות לא בטוח שהיה לו מספיק זמן לתפוס את רולנד. בכלל צוות 22, אלכס פקרובסקי ורולנד סטלמאכר במרוץ הראשון. אלכס ניצח ניצחון מאוד יפה, ועכשיו רולנד מוביל את המרוץ, אבל יש לנו מרוץ ארוך היום, ונראה שצ'יקו מתקרב אליו מאוד יפה בכל הקפה. שניהם עושים זמנים היום של 56 שניות, ואם הם יצליחו לשמור את הקצב הזה עד סוף המרוץ זה מאוד מאוד יפה. אבל במרוצים ארוכים יותר אנחנו רואים שיש דעיכה של הצמיגים. הנה ניצן לוי מנסה לעקוף את אייל דורון. ניצן לוי ואייל דורון מכירים אחד את השני כבר המון עונות של מרוצים, כל אחד מהם הוא אלוף ישראל בזמנו. השנה ב-2023 זה הלך לכיוון של אייל דורון, אבל ניצן רוצה תכלס לנצח את היריב שלו אייל דורון. אבל שניהם לדעתי לאט לאט שמים לב שהם לא לבד במלחמת אליפות הזאת.
כרגע במלחמה על המקום השלישי והרביעי, והם רוצים להיות במלחמה על המקום הראשון. אבל רולנד בינתיים עם המקום הזה, הנה ניצן מלחיץ את אייל בכניסה של האף של הגמל, ובינתיים חוזרים למה שכבר מלחמה על המקום הראשון. רולנד סטלמאכר, צ'יקו מוטולה סוגר עליו בבלימה, אבל רולנד מאוד נקי ויפה בפניות. האם נראה פה מהלך שינסה? לא, הוא חושב על זה. צ'יקו מנסה לצלול לחלק הפנימי, אבל רולנד קצת יותר עם ניסיון, מבין שהוא צריך לתת קצת חסימה שם, והנה רואים שזה עבד לו, הוא פותח פער טיפה בחלק הזה של העלייה, והוא ממשיך לעוד הקפה, והנה אייל דורון וניצן שוב ממש צמודים אחד לשני, והאם ניצן יצליח להשלים את העקיפה? בוא נראה. לפנייה של הישורת, ניצן בחיצוני, אייל דורון ינסה לצאת כמה שיותר מהר, זה לא מספיק, וה-206 של ניצן לוי בחסות מוסך שף ווולבוליין לוקחת ועולה למקום השלישי. והשאלה היא האם יש מענה לאייל דורון, האם הוא יכול לשמור על מגע עם ניצן. והנה צ'יקו מנסה להגיע לרולנד ונסה שוב לצלול, צריך המון סבלנות כדי לדעת בדיוק מתי לתקוף. והנה עכשיו אולי לא, שוב צ'יקו מנסה, חושב, ואנחנו רואים גם נעילת גלגלים קטנה של צ'יקו בירידה שם, מה שאומר שאולי באמת הצמיגים ברוץ ארוך יותר מתחילים להתחמם, יהיה לו קשה לשמור על רמת האינטנסיביות הזאת לאורך כל המרוץ. אז כרגע נראה לי זה משחק של אוקיי, יש 8 הקפות, בוא נראה מה צריך לעשות. בינתיים במקום הרביעי והחמישי אייל דורון ואיווה פסיאנוב, ואיבו ינסה לעקוף את אייל דורון. אייל דורון ינסה לשמור מגע עם ניצן לוי, וניצן רק רוצה לטוס קדימה כדי שאם הזוג הזה יעשה טעות, רולנד וצ'יקו מלחמה מאוד צמודה, ניצן רואה את זה ורק מייחל שאולי יהיה פה איזשהו מגע, איזשהו חסימות, משהו שיעט את הזוג הזה. אבל בינתיים הם עושים זמנים מעולים, גם נלחמים, גם בקווים הגנתיים התקפיים, ועדיין עושים זמנים מהירים, אפילו מתחילים אולי להדיג את נחמה מקדימה שלא נמצאת בפער גדול לפניהם. אבל רולנד עושה עבודה נפלאה, שומר על זמנים מאוד יפים, וצ'יקו אחריו 7 הקפות, זה עוד מרוץ שלם. והנה עוד ספין של טל צורי, אנחנו יודעים שהוא בעצם נכנס להרחבת טיפולים להחליף את הגלגל האחורי שמאלי שלו אחרי פאנצ'ר בתאונה עם מגע עם איבו, וזה מאוד קשה להראות חזרה למרוץ שיש לך 3 צמיגים חמים וצמיג אחד קר, וזה כנראה מה שאנחנו רואים פה. שוב ספין ביציאה מהפנייה ימינה לחלק העליון, וצורי כרגע במקום האחרון, -3 הקפות, היה צריך להחליף גלגל בהרחבת טיפולים. אז הוא צריך לסיים את המרוץ, לצבור ניקוד. בינתיים רולנד עושה עבודה נפלאה, האמת היא שצ'יקו נהג מרוצים מעולה, יש לו שליטה מעולה ברכב, ורואים כמה הוא מנסה רק לשמור מגע עם רולנד כדי לקבל איזשהו סיכוי לייצר עקיפה. מאוד צמוד, יש מקומות שבמובהק רואים שצ'יקו יותר מהיר מרולנד, אבל יש גם מקומות שרואים את רולנד פותח פער, והנה עוד מלחמה. ועכשיו זה דרור אפרת בחלק הפנימי של המסלול, עוקף את אבנר זיו שהם על המקום השישי, והאם הוא ישלים את זה בחיצוני? אבנר בפנימי, נגיעה קלה בפגור של דרור אפרת, ודרור אפרת משלים עקיפה מאוד יפה בחלק החיצוני ודוהר קדימה אחרי תאונה בהקפה הראשונה של טל צורי, והוא בעצם מסתפסף, שזה חבל. דרור אפרת עשה היום זמנים של טופ 3 ולא חשב שעל ההקפה הראשונה מישהו יסתפסף אותו, אבל that's racing, לפעמים זה קורה לא מעט, וכשנכנסים 4 רכבים לפנייה ראשונה לרוב מישהו חייב להיפגע. אני בטוח שהוא ינתח אחר כך את הסרטון לראות האם יש משהו שיכל לעשות. בסופו של דבר כשמישהו פוגע בך אין הרבה מה לעשות, אבל תמיד יש מה ללמוד מהמקרים האלה. בינתיים איבו פסיאנוב רודף אחרי אייל דורון, מאוד רוצה לעקוף אותו, מאוד רוצה לחפר על הפסילות המוקדמות שהיו לו במרוצים הקודמים, אז הוא רודף אחרי אייל דורון, ועדיין מלחמה על מקום ראשון. תסתכלו איזה צמוד זה, הנה עוד פעם צ'יקו, זה אזור שהוא מאוד מתקרב לרולנד בבלימה,
ורולנד פשוט יושב נקי על הקו, טיפה הגנתי, יוצא מהר. הנה עוד פעם אנחנו רואים את רולנד נכנס לקו הגנתי, צ'יקו נועל גלגלים, טיפה מנסה לתפוס אותו, והנעילה הזאת עלתה לו בהמון זמן. אנחנו רואים שרולנד תופס קצת מרחק, זה נותן לו טיפה מרווח נשימה לחלק הזה של המסלול שהוא חשוב, כי אם הוא עושה פה טעות ומאפשר לצ'יקו להגיע קרוב אליו, יש מצב שצ'יקו יצליח לעקוף אותו בבלימה. אנחנו רואים את היציאה המהירה של צ'יקו מהפנייה, ואנחנו רואים שהם מאוד יציבים לסוף הישורת, טיפה הגנתי על ידי רולנד, וצ'יקו נועל גלגלים וצמוד צמוד צמוד לרולנד, לא מצליח, עדיין מפעיל עליו המון לחץ. בשלב כזה יש עוד 3 הקפות למרוץ, צ'יקו כבר יושב מאחורי רולנד במשך 5-6 הקפות, והוא פשוט חייב למצוא דרך לעקוף אותו, והולך להיות פה 3 הקפות מאוד מעניינות. הנה רולנד יוצא רחב, הוא יודע שהוא יכול, אין לצ'יקו מספיק מרווח לתפוס אותו. זה אזור של המסלול שרולנד באמת חזק בו, הוא מצליח להיות פה מאוד מהיר. נכנס לפנייה, צ'יקו אחריו, ואנחנו נכנסים להקפות האחרונות של המרוץ הזה. נותרו עוד 3 הקפות, מרוץ ארוך, 15 הקפות. איבו פסיאנוב בינתיים מצליח לעקוף את אייל דורון ופורץ קדימה. אייל דורון, אלוף ישראל 2023, חייב לראות איך הוא יכול להביא את עצמו יותר למרוצים האלו כדי להתחיל לתת פה פייט לחבר'ה המהירים יותר מקדימה. באו העונה נהגים חזקים, גם הצוות 22 של אלכס ורולנד כמו שאנחנו רואים השתפרו מאוד. צ'יקו מוטולה, איבו פסיאנוב, יובל רביץ' שלא יכלה להצטרף אלינו למרוץ היום, אבל גם במרוץ האחרון שהיה לנו עשתה זמנים מעולים. ויש לנו השנה ליגה מעניינת עם המון נהגים מאוד חזקים. אנחנו עוד נראה את דרור אפרת נלחם פה במובילים של זמנים מעולים עם הרכב שלו. ושתי הקפות נותרו, זה מה שנקרא המאני טיים. צ'יקו צריך לנשום בישורת, לקחת נשימה ולראות מה הוא יכול לעשות בשתי הקפות כדי להלחיץ ולעקוף את רולנד סטלמאכר. הנה הוא מתקרב, זה החלק שצ'יקו מאוד חזק בו, הוא ממש צמוד לפגוש של רולנד. בינתיים שימו לב איזה יופי, איזה נקי התחרות הזאת. ניצן לוי בינתיים במקום השלישי, רואה שאין לו סיכוי לתפוס אותם, אבל הוא יחכה האם יהיה פה איזשהו טעות של אחד הנהגים. אנחנו רואים נעילה קטנה של צ'יקו, מנסה לבלום הכי מאוחר שהוא יכול, אולי גם הפעם עוד פעם נעילה, ולא מצליח להתקרב מספיק לרולנד. זהו, יש לו עוד הקפה אחת לנסות, ואנחנו יודעים איפה הוא ינסה לעשות את זה, כנראה בירידה, ואנחנו נראה את זה ונראה מה קורה. לאסט לאפ יוצאים לדרך. רולנד סטלמאכר מוביל את המרוץ השלישי ליום הזה, אחרי שהשותף שלו לרכב אלכס פקרובסקי ניצח את המרוץ הראשון. הוא ממש רוצה להשלים את ההקפה הזאת, ובואו נראה את כמה זה צמוד. צ'יקו עוד פעם צמוד מאוד אליו, רולנד יוצא רחב, זה מאוד צמוד. צ'יקו משתמש בכל מרווח שיש לו על המסלול ועוד יותר, ממש נוגע לו בפגוש. נכנסים לפניות האחרונות, צ'יקו בפנימי, אבל גם רולנד חוסם אותו, והם יוצאים באותה מהירות. 2 פניות לפני השחמט, צ'יקו לא מספיק קרוב, טיפה טעות של רולנד, וזה נראה שזה נגמר. נראה שרולנד יצר פה מספיק מרווח בלי טעויות. נחמה בוגין לוקחת את השחמט למקום הראשון, ורולנד סטלמאכר משלים דאבל מדהים היום. 2 מתוך 3 המרוצים ניצחו צוות 22, אלכס פקרובסקי במרוץ הראשון, רולנד סטלמאכר במרוץ השני, צ'יקו מוטולה עם מקום שני מופלא, וניצן לוי עובר למקום השלישי במרוץ הזה. וואו, מרוץ מדהים. ומבחינת פסילות בסופו של דבר ניצן מקבל הורדה במיקום על